דגש שמים בזמן האחרון על ניסיון להגדיר עד כמה ילדים צריכים לטפל במספרים, עד איזה מספר, עד כמה הם צריכים לדעת למנות, עד איזה מספר הם צריכים להיות מסוגלים לזהות. ומה שאנחנו רוצות לעשות פה עכשיו זה להפנות את הדגש למקום אחר. להפנות את הדגש למקום של לא משנה מה אנחנו מגדירים, אבל השאלה כמטרה או כיעד, אלא השאלה היא באיזו מידה הפעולות שאנחנו מעמידים בפועל בעצם מממשים או מובילות אל היעדים. הרבה שנים אנחנו שמות במרכז את המניעה כפעולה מאוד חיונית בדרך לבנייה של מושג המספר, ואת התרגול של מניעה בשגרת היום ובכל מיני אירועים מובנים ופחות מובנים. ויש לי כאן אירועים שתועדו בגנים שאני רוצה להביא אותם כדי שנדבר על המימוש של המטרות, על מהם המטרות והאם המטרות האלה הן מתממשות בתוך הפעילות. את אמרת קודם תיעוד אירועים, יש לך פה גם את הרקע, זאת אומרת את ההקשר? יש לי כאן את ההקשר, כן. אז שני האירועים הראשונים הם אירועים של מניעת בוקר בגן, דבר שעושים אותו בהרבה מאוד גנים, ואנחנו רוצות להזכיר שהערך של פעולה כזאת היא על מנת לראות באמת כמה אנחנו בבוקר, ולבדוק אם מישהו חסר, האם אנחנו נתקשר אליו, נכתוב לו מכתב, נברר מה שלמה. כלומר שחשוב לעשות את הפעולה הזאת לא באופן מכני סתם לצורך המניעה, אלא על מנת שהתוצאות ישמשו אותנו במשהו. כן, כי הילדים שיושבים במליאה במפגש כזה יודעים שכשהם יעדרו מהגן אז ירגישו שהם חסרים, יתייחסו על זה, בוודאי נכון. שהרגש הוא קודם לכל עיסוק. בהחלט, בהחלט. כן. אז יש לנו כאן לדוגמה מפגש בוקר שערכה גננת, וההתנהלות של מפגש כזה היא שמתחילים למנות את הילדים מקצה אחד של המפגש, כשכל ילד אומר בקול את המספר שלו. מתפקדים. 1, 2, 3, מתפקדים. אבל כאן יש מגבלה שהגננת שמה בפני הילדים, והיא שהמניעה נעשית תמיד רק עד 10 ובקבוצות של 10. זאת אומרת, הילד הראשון מתפקד, 8, 9, 10, והילד המספר 11 מתחיל שוב מ-1 עד ל-10, וכך עושים את זה 3 פעמים. אחרי שמונים את ה-10 הראשוניים ואת ה-10 השניים, הגננת אומרת 10 ועוד 10, 20. אוקיי? עכשיו, בזמן שהילדים מתחילים להתפקד, הגננת משתמשת באצבוע כדי לחזק את הקשר בין המילה לבין הילד הנמנה. אם יש טעות, מתחילים מההתחלה או שהגננת מתקנת. עכשיו, בתוך כדי האירוע הזה, 3 תורנים עוד הסתובבו וסידרו משהו בחלל של הגן, ואז לכן כשהגיעו נניח ל-27, הגננת התבוננה בילדים האחרים ואמרה 28, 29, 30, ואז היא סיכמה שהגיעו היום לגן 30 ילדים. עכשיו, אם אנחנו נחזור אל המטרות, ואם המטרה היא למנות כמה ילדים באו היום לגן, ואם יש ערך למניעה הזאת מפני שבאמת המקום של כל אחד בגן הוא חשוב, ואם הוא לא נמצא אנחנו נעשה משהו בקשר לזה, אז נשאלת השאלה, מה הטעם להפסיק ב-10? אם אנחנו רוצים להגיע למניעה של ילדי הגן, הפעילות הזאת הספציפית צריכה להביא אותנו ברצף עד למספר 30 או 35. עכשיו כשאת סיפרת שהגננת עושה את הסיכום, ואת שאלת למה אנחנו מונים בכל פעם עד 10 אם אנחנו רוצים להגיע למניעה, זה מחבר אותי למה שאמרת בהתחלה, שאנחנו מוטרדים עכשיו מהמקום של עד כמה צריך לדעת. אז כשאנחנו מונים בכל פעם עד 10, זה אולי יוצא מהתפיסה, מההבנה, שילד בגיל מסוים צריך למנות עד 10. מצפים ממנו למנות עד 10. ולכן כל פעם מחליפים את זה, כי זה חושבים שהמילים בין 10 ל-20 הן קשות יותר. ולכן כל פעם משנים. וזה מחזיר אותי לדברים שפתחתי איתם כאן.
לא משנה מה אנחנו מגדירים כרגע, בואו נשים את הדגש על התאמה בין הפעילות לבין מה שאנחנו מגדירים כרגע כיעד. כי אם הגננת רוצה באמת לעבוד עם הילדים רק על אמירת רצף המספרים עד 10 או על מניעה עד 10, אז פעילות של מניעת 35 ילדים היא לא מתאימה לזה. היא לא משרתת אותה בצורה יעילה. נכון שאפשר לפרק את הקבוצה ל3 ולהגיד כל פעם עד 10, אבל זה לא מה שמשרת באופן היעיל ביותר את המטרה הזו. פעילות של מניעת כל ילדי הגן ולראות מי חסר, מבקשת מאיתנו לזרום עם כל מספר ילדי הגן כמה שהוא יהיה. וההנחה שלנו היא, וזה מתוך התנסות, שככל שאנחנו חוזרים על זה, הרבה פעמים הילדים יודעים למנות עד 35. הם מכירים את זה כשגרה, כמו שמכירים מילים של שיר, ההתאמה נעשית בו זמנית כל יום, וזה תרגול מצוין כדי להגיע למספר הזה, וגם להתייחס מבחינה חברתית ורגשית לכל אחד מילדי הגן. כן, בכלל לא צריך להתאהב מזה שאם הגננת תמשיך לשיר, או לאט לאט הילדים יצטרפו אליה. בוודאי, נכון. יש כאן עוד דבר שאני רוצה להגיש אותו, שאם אנחנו מתחילים בעצבוע על מנת באמת לחזק את הקשר בין המילים, אז כדאי לעשות את זה עד הסוף של הפעילות ולא לעצור באמצע. ואם אנחנו מוסיפים עוד מישהו שלא נמצא איתנו כעת בישיבה, אז כדאי שוב להפנות את תשומת הלב ולא לעשות את זה באופן עצמאי. עכשיו, אין בזה שום דבר פסול אם אין לנו בזה מטרה מתמטית. זאת אומרת, הגננת את השגרה שלה יכולה לנהל כפי שהיא רוצה. אנחנו באות בעצם להבליט כאן שיש כאן הזדמנות לפעילות מתמטית, ואפשר לנצל את ההזדמנות הזאת באופן יותר מלא. כפי שעכשיו אנחנו נראה בהתנסות השנייה. יש לנו כאן אירוע שני שגם הוא מניעה של ילדים במפגש בוקר. הגננת מבקשת שוב מהילדים להתפקד במפגש, וכל ילד מונה את עצמו בסדר עולה, לפי הסדר. ובסוף הילדים אומרים בכל כמה ילדים הגיעו לגן, והגיעו 30 מתוך 32 ילדים. ואז ילד אחד אומר, אתמול התחלנו לספור את הילדים מאריאל, והוא מתייחס אל הילד שיושב בקצה השני, בכיוון הנגדי, והצלחנו להגיע ל-32. והיום התחלנו לספור מעמית, ויצא לנו רק 30. אז כדאי שנתחיל לספור רק מאריאל, כדי שיהיו לנו יותר ילדים. ואז הגננת אומרת, בואו נתפקד שוב, אבל הפעם נתחיל למנות את הילדים מהכיוון השני במפגש. ולפני שהיא מתחילה את זה, היא אומרת, מה אתם חושבים? האם יהיה לנו מספר זהה? האם יהיה מספר גדול יותר של ילדים? או מספר קטן יותר של ילדים? והיא מאפשרת לילדים כאן להעלות השערות. וחלקם, בדומה לאותו ילד, אומרים שיהיו יותר, וחלקם אומרים שיהיו פחות. וחלקם מציעים גם מספרים שונים שלגמרי לא שייכים למספר שיצא, 27, 29, 32, וחלק קטן מהם חושב שיצא מספר זהה. ואז הם מתפקדים מהכיוון הנגדי ומגלים שהם מגיעים למספר זהה כפי שהם קיבלו בפעם הקודמת. ואז הגננת מסבירה לאותו ילד, בפרט ולכל הילדים ביחד, שבעצם זה לא משנה מאיזה צד שמתחילים למנות, אנחנו מגיעים תמיד לאותו מספר. מה שאני רוצה לעשות, את אמרת קודם שהפעילות הזאת של מניעת הנוכחים היא משהו שאנחנו חוזרים עליו באופן שגרתי, אז גם שלא לא צריך כל יום להתחיל את זה משני הצדדים, אבל גם זאת פעילות שנחזור עליה מספר פעמים, ואז גם נלמד בעצמם את העיקרון. נכון, כי אז באמת הילדים יוכלו בעצמם להגיע גם לעיקרון הזה, וכאן היא בעצם נותנת להם את העיקרון ומכלילה אותו, ואז הם בודקים באמת מי הם הילדים החסרים. עכשיו, אם אנחנו לוקחים שוב את הפעולה הזאת ובודקים מה היו המטרות או מהם היעדים של הגננת, אז אנחנו בהחלט יכולים לראות שהפעולה הזאת משרתת את היעד של להגיע למניעה עד 32. ואנחנו רואים גם שהילדים יכולים לעשות את זה משום שהם עושים את זה בתור פעולה שבשגרה. אז הם מקבלים באמת את כל הרצף. לעומת תיאור הקודם שראינו, ששם הם מקבלים באופן די מלאכותי את ה-10 ועוד 10 הם 20, 10 ועוד 10 ועוד 10 הם 30, או 20 ועוד 10 הם 30, שמקבלים את זה כאיזושהי
הגדרה או איזושהי הנחתה, אפשר אפילו לומר, של איזושהי תבנית שלא, שהם לא חווים אותה, הולכת ומצטברת, כאן אנחנו רואים את התבנית הולכת ומצטברת עד שהיא מגיעה אל המספר הכולל של הילדים. לכן התיאור הזה של אותו מקרה, אותה סיטואציה, סיטואציה דומה, אנחנו רואים שהשימוש כאן בסיטואציה הזאת כדי להשיג את היעד המתמטי היא מנוצלת באופן יותר מלא. את התייחסת, ענת, בתיאור של המקרה הקודם לתפקיד של הגננת, את תיארת אותו ואת תיארת עכשיו את התפקיד של מה שהגננת עשתה באירוע הזה, ואנחנו רואים בעצם את החשיבות של התיווך של הגננת בעבודה עם הילדים. ועוד מה שעולה זה שהגננת צריכה מאחורי הראש שלה לשלוט במתמטיקה, זאת אומרת היא צריכה לדעת מה פעילות כזאת של מניעת הנוכחים מאפשרת מהמקום המתמטי, כי אם את לא יודעת את מה שזה מכיל, את לא יודעת לזמן את זה. נכון, ומה שזה באמת מכיל במקרה הזה זה את האפשרות ללמוד את רצף המספרים בסדר הנכון עד העשרת השלישית ובתוכה, את האפשרות להתאים כל שם מספר לילד נמנה, לאובייקט נמנה במקרה הזה, וגם את האפשרות להתנסות בעיקרון הקרדינלי שהמספר האחרון שנאמר מסכם כאן כבר את גודל הקבוצה. ומה שקיבלנו פה בולט, שלא חשוב מאיזה מקום מתחילים למנות, נכון. העיקרון שחשוב הוא שמונים את כל המשתתפים. נכון, ומאוד יפה גם לראות כאן שלמרות שכל הפעולה הזאת יצאה מתוך השאלה של הילד, או ההערה שלו בעצם, למה שלא נתחיל למנות מהצד השני, אולי יצא לנו משהו אחר, הרי אפשר היה לדלג על זה ולעבור ישר לפעילות, אבל היא ניצלה את זה גם כדי לעסוק באירוע של למידה, וגם כדי לתרגל את הילדים בהשערות, להעלות השערות ולבחון אותם אחר כך לאור התוצאה. שזה עיקרון שחשוב לנו בכלל, בחיים של מדעים ובתחומים נוספים בגן.